שוב, ערב טוב. הדמות שאתם רואים כאן זו לאה גולדברג בצעירותה. לפי מראה ניתן לשפוט, נראית נערה די מצודדת, וכשהיא הייתה, שנפטרה מן העולם בשנת 1970, שנה שאנחנו מציינים כרגע 50 שנה לפטירתה, היא נפטרה בחודש ינואר, זה היה בחורף, ויהודה עמיחי, שהוא צעיר ממנה בשנים, אתם רואים את השנים, היא נולדה בשנת 11, הוא צעיר ממנה ב-13 שנים, יהודה עמיחי, שכבר היה אז משהו ידוע, כותב את השיר לאה גולדברג מתה, כך. לאה גולדברג מתה ביום של זרזיף, כפי שרק בשיריה כתבה. נתנה את הלווייתה ליום אחרת של שמש. זאת אומרת, היא תכננה למות ביום כזה, שהאנשים שבאים להלוויה לא יצטערו, לא יהיה להם קשה בגלל הגשם, אז הוא אומר שהיא כיוונה את יום מותה, לא בטוח שזה מה שהיא עשתה, אבל זה בטוח שזה מה שהוא מייחס לה. אז כמו שיהודה עמיחי כותב, יהודה עמיחי היה לו קשר עם לאה גולדברג, תראו אותו כאן, הוא זוכה בראשית דרכו כמשורר גדול, הוא זוכה בפרס ספרותי, שאחת בחבר השופטים, מוחץ לו את היד, היא פרופסור לאה גולדברג, פרופסור לספרות מחשבה באוניברסיטה העברית, ולא רק יהודה עמיחי, אלא גם, בואו נראה בתמונה היפה הזאת, זו תמונה שצולמה בשנת 1948, בסדרות רוטשילד בתל אביב, זה היה מפגש אקראי, אחד בא מכיוון רחוב אלנבי, השנייה מכיוון רוטשילד, ונקדמנו שני מפגשים, ורואים כאן בתמונה הזאת שצולמה לא בתכנון אלא באקרן, את שמחת המפגש של שניהם, של הצנחן, האיש הפלמ"ח, הלוחם, שעושה את ראשית דרכו בעולם השירה, עם האישה שמבוגרת ממנו בשנים, שניהם מאוד מאושרים מהמפגש. והסיפור שלה מתחיל בעיר קוניגסברג. כמו שהדס, בבית שלי את הדס בשבוע שעבר, כמו שאני הבטחתי, היא הרבה יותר מוכשרת ובוודאי הרבה יותר יפה ממני, אז היא סיפרה לכם שלאה נולדה בקוניגסברג. קוניגסברג נמצאת בדיוק בזמין מובלעת בין פולין ובין ליטא. היום האזור הזה שייך לרוסיה, יש שם עיר שנקראת קלינינגרד. בתקופה הזאת, ערב מלחמת העולם הראשונה, האזור הזה היה חלק מפרוסיה המזרחית. זה נמצא ממזרח לפולין, זה היה חלק מגרמניה של אז, שכללה אז גם את פולין. ובתוך העיר הזו הייתה אחת הערים היפות ביותר באירופה, יש שם עיר מבוססת מאוד, יפה בגנים שלה, בנמל שלה שהיה מהנמלים החשובים של הים הבלטי, ויש שם נהר, ועל הנהר הזה הוא קשור לחידה מתמטית שהטרידה את העולם המתמטי במשך מאות עשרות ועד כמעט 200 שנה, וזה, הפתרון של החידה הוא אחד מהיסודות של תורת המשחקים שהתפתחה בתחום המתמטיקה. מסופר על הפילוסוף עמנואל קאנט שהוא חי 80 שנה, כל ימיו מסופר שהוא לא יצא ולו יום אחד מקוניגסברג, כל ימיו חי בתור קוניגסברג, והוא היה עובר על הגשרים. אז עכשיו, בהשראתו של קאנט, האם ניתן לעבור על כל 7 הגשרים של קוניגסברג, על נהר פרגל, בלי לעבור באותו גשר, באותו מקום פעמיים. וזו שאלה מתמטית שלא ננסה לפתור כאן, הגשרים האלה הקיפו מנעי. עכשיו, למה היא נולדה שם? המקור של המשפחה שלה הוא מקובנה, בליטא, סמוכה. אבא שלה, אברהם גולדברג, היה כנראה איש מחונן בתחום המתמטי, וכישרונו לא נסתר מעיני הממשלה, ששלחו אותו ללמוד בקוניגסברג את ההכשרה הנאותה, כדי שכשיחזור הוא יקים את המוסד לביטוח לאומי בליטא, גוף שהיה אז די חדש גם בעולם. אז ככה הזוג הצעיר, אברהם וצילה גולדברג,
עוברים מקוניגסברג מקובנה לקוניגסברג, ושם לאה נולדה, במקרה תוך כדי הלימודים של האבא. והובאת מלחמת העולם. מלחמת העולם שאנחנו קוראים לה היום הראשונה, אבל מי שחי אז קרא לה האחרונה. זו הייתה המלחמה הקשה ביותר, האירוע האסוני ביותר בתולדות המין האנושי. ומיליונים שנהרגו במלחמה, ומיליונים שגורשו בזמן המלחמה, ואימפריות שקורסות, והאימפריה הרוסית, הצארית קורסת, והממלכה הגרמנית קורסת, וטורקיה קורסת, העולם משתנה לחלוטין. ובמהלך אותה מלחמה, כל יהודי קובנה מגורשים, והמשפחה גמרו את הלימודים בקוניגסברג, הם חזרו לקובנה, חווים את הגירוש ואת כל תלאות המלחמה, וייתכן שכאן טמון הזרע לעובדה שביצירתה של לאה גולדברג יש הרבה מאוד עיסוק בדרך. תהליך של דרך, כמו פליט, שעובר בדרך שאין תכלית למקום שרוצים להגיע, יש את הדרך עצמה שהולכת וחוזרת, ואנחנו נראה את רעיון הדרך מופיע. במהלך המנוסה הזאת, לא ברור לאן ולאן, היא חוללה גם מלחמת אזרחים ברוסיה, בין תומכי המלוכה ובין הבולשביקים. אבא שלה נתפס על ידי מה שנקרא הצד הלבן, אוהדי המלוכה, והוא נחשד כקומוניסט. כנראה נחשד לו לא עובד בכפרות, פשוט חשדו בו כי הנעליים שלו, ככה לאה מספרת בזיכרונותיה, הנעליים שלו היו אדומות, ולכן חשדו בו שיש בזה של העבד הקומוניזם, וכאן קורה אירוע נורא, שלאה מתארת במעין אוטוביוגרפיה שהיא כותבת, שמודיעים לאבא שהולכים להוציא אותו להורג, מעמידים אותו מול גידת יורים, והוא כבר חש מה שחש אדם שעומד מול גידת יורים, ואז אומרים לו, לא, אנחנו לא נהרוג אותך. נותנים לו עוד יום. למחרת שוב לוקחים אותו, ושוב מחזרים אותו. שוב ושוב ושוב. 10 פעמים. 10 פעמים האיש עומד מול אימת המוות. והיא בעצמה לא יודעת האם התכוונו להתעלל בו, או שבאמת הגיעו שם כל מיני תקלות. מה שבטוח שהאבא חוזר לחיק אשתו ולביתו, וכמו שנאמר בהקשר אחר, הוא כבר לא אותו אדם. הוא עובר כנראה בניסיון ללכת את זה ברוחב של הזמן, סוג קשה של פוסט-טראומה, או הלם קרב כשזה מקובל לכנות, ודעתו משתבשת עליו. אז כך עם האבא, שהוא לא מצליח לממש את התקוות שתלו בו, והוא חווה את כל החוויות של אדם שנתון בהלם קרב, ככה לאה גדלה, והאימא אוחזת את הרסן החיים, ולאה לומדת ומקבלת חינוך והשכלה על ממה שאפשר, למרות שהמצב הכלכלי לא היה משופר. וב-1923, כשהיא בת 13, היא כותבת, בגיל 12, אני חייבת להיות משוררת עברייה חשובה, אם לא, אין טעם לחיי. אלה דברים שילדה בת 12 כותבת, זו תמונה שלה מהכתבות, והיא לומדת את השפה העברית, היא ידעה הרבה שפות, כל חיי, שגם ידעה סדרה על זה, היא ידעה המון שפות, היא ידעה איטלקית, וידעה רוסית, וידעה שומרונית, אז היא מתחילה ללמוד את העברית, בצורה מסודרת, והמורה שלה לעברית, שמו היה משה פרנק, הוא עולה ממולה לארץ, שינה את שמו לדורי, ובינה ובין המורה, היא מתחילה לחוש אהבה אליו, אהבה רומנטית עזה, אולי, זה היה כבר ניתוח פסיכולוגי, אולי הוא הביא לה שהוא תחליף לאבא, או שאולי סתם אהבה, אולי שפועמת בנערה, וזה מכתב ששירה, אני אוהבת אותך, אני נשרפת על מדורתך, אני כאונייה נטרפת
ואתה אינך שומע את קולי קול תובע. כן, זה מכתב למשה דרורי, ובד בבד, עם אהבת נעורים למורה שמלמד אותה, היא כותבת לעצמה, אני פוחדת ללדת ילדים, כי אבי חלה במחלת השיגעון, ואסור לאנשים כמוני להביא ילדים לעולם, שמא אני אנחיל את זרע הפורענות של השיגעון לילדים שאני אביא לעולם. מבחינה רפואית אין לזה שום יסוד, הפוסט-טראומה לא עוברת בירושה, וגם נודע לה שבמשפחה שלה יש מקרה שהסתירו אותו של אפילפסיה, שאז יחסו את האפילפסיה לתחום מחלות הנפש, מה שהיום לא מקובל כלל, אז היא משוכנעת שהיא נושאת בתוכה את השעון, אם היא תולד ילדים, היא תנחיל את זה לילדים שהיא תביא, והיא אכן, בעובדה, היא לא מביאה ילדים לעולם. למרות שהיו לה קשרים רומנטיים, שתכף אנחנו נראה, אבל ילדים היא לא ילדה. והעובדה הזאת, שהיא בהחלטה שהיא לא רוצה ללדת ילדים, עומדת בהנגדה לעובדה שאין ילד בישראל שלא צמח עליה גולדברג. במרוצת חייה, אלא זו רשימה חלקית, מקוצרת ומסוננת של יצירות לילדים שהיא חלטה, וכל אחד יציין לעצמו מה הוא מכיר ומה הוא גדל. אתה מפוזר מכפר הזר, ואת יהיה פלוטו, ואת נציב ונפלאות, ודירה להזכיר, וידידי מחוב ארנון, ואת שיר ההפלגה, 3 תרנים לאונייה ומפרסי זהב, ואת השיר שמדוע ילד צחק בחלום, ומה עושות האיילות, וכובע קצמי, וכל אלה, כל הספרים, חלק מהספרים שהיא כתבה, והיצירות שלה הן משהו מיוחד, שהם לא רק התאימו לזמן כתיבתן, אלא הם מכירים גם היום, גם הילדים האישיים שלי מכירים את היצירות האלה, והאישה שעיצבה, תרמה לתרבות הילדים הישראלית, לעצמה ילדים משלה לא היו לה, אולי בגלל מה שהיא כתבה מקודם, ואולי מסיבה אחרת. וכמו שהדס סיפרה בפעם הקודמת, היא ואימא שלי כבר עשתה דוקטורט, היא השלימה את הדוקטורט שלה באוניברסיטת בון, וזו תקופה שהנאצים עלו לשלטון, והיא והאימא, זה האימא והיא, כן, מחליטות לעלות לארץ ישראל, את האבא אי אפשר להביא, מסיבות ברורות, ובעצם גם הנתק הזה להשפיע עליה. כשהיא מגיעה לארץ, מגיעה ומיד נקלטת, ותכף נראה, היא ממשיכה את הקשר שלה עם ילדים, ודס הזכירה את ניסים ונפלאות, ידידי מחוב ארנון, והחיבור העיקרי היה למשפחה בשם לנדאו. הייתה לה חברה, חברת ילדות, עוד מחוץ לארץ, בשם מינה לנדאו, וכאן הן חוזרות ונפגשות בארץ, והנה כאן רואים תמונה, שוב, תמונה, היא לא ידעה שמצלמים אותה, של לאה גולדברג עם ענת, הבת של מינה, ולענת יש אח שיבדל לחיים ועובר, בשם יאיר לנדאו. יאיר לנדאו הוא עורך הדין שמטפל בצבונה של לאה כיום, ועל יאיר, אחיה של ענת, לאה כתבה שיר מאוד מאוד רגיש, שיר על הילד הרע. הלכתי אתמול לבית הדודה ואמרתי שלום ואמרתי תודה ואמרתי סליחה ובבקשה, ושאלתי תמיד, זה מותר, את מרשה? אינני יודע כיצד זה קרה, לפתע נכנס בי הילד הרע. זה היום ונורא, הם לא מבינים, זה לא אני, זה הילד הרע שנכנס בי בפנים. הגישה הזו שבעצם אין לי ילדים רעים, יש ילדים שנכנס בהם ילד רע. היא גישה שהקדימה אולי את זמנה בשנות דור. עוד בטרם עלתה לארץ, היא כותבת למינה לנדאו, אמא של ענת ויאיר, היא כותבת לה על אירוע שקרה לה, שנת 1932, 29 במאי, היא מספרת לה נשף שהיא השתתפה בו, נשף של האינטלקטואלים בברלין, היא כותבת,
כבשיחה לפי תומה. בין הבאים לנשף היה גם הודי קטן במקור, עם המרכאות במקור. זה שהיה בסמסטר שעבר בברלין. אנו נפגשים הרבה, היא וההודי הקטן. עיקר השיחות שלנו הם נושאים פסיכולוגיים, פילוסופיים וספרותיים, שבהם אני יותר שומעת ולומדת מאשר מדברת. זו תמונה שלה מהתקופה הזאת כסטודנטית באוניברסיטת בון, ואת הקשר שנוצר בינה ובין אותו אינטלקטואל הודי, ששמו, שם הפרטי נורא קשה לבד, דקטריה פדקה, זה השם, וכאן היא ממשיכה וכותבת לו, תראו את זה במאי, תראו את זה כבר ביוני ויולי. אני התרועעתי מיד עם ההודי שהלך עימי, הרגשתי את עצמי מצוין בחברתו, אדם מעניין מאוד, יש לו ידיעות גדולות בפילוסופיה או בספרות, אף על פי שאיננו מתמטיקאי, חי מאוד, חכם, עליז. כנראה נעשה עוד הרבה פעמים טיולים, כן. ואני יכול לשחרר זה, מהטיולים האלה, מה נהיה, היום אני יודעת, היא לא באהבה הגדולה הזאת, וזה טוב מאוד. הייתי רוצה שיהיה לי בן כזה, כמו שהאדם הזה נראה בעיניי אתה. הקשר שלה עם דקטריה פדקה מצטיין כמו שהיא כותבת כאן, והיא כותבת באיזשהו סוג של השלמה, אבל היא לא באה אהבה הגדולה. הייתי רוצה שיהיה לי ילד כזה, אבל כנראה שזה לא יקרה. ועכשיו היא כותבת, גם בסערת נפשה, היא כותבת שיר במבנה מתמטי, מדויק, שנקרא סונטה, זאת אומרת, יש מבנה ספרותי, זה נקרא שיר זהב, 14 שורות, זה המילה זהב, זה 14 בלשון גימטריה, היא יוצרת דבר שנקרא שיר אהבה, אהבה זה 13, סונטה חסרה, סונטה שיש בה 13 שורות, והמילים של השיר, שמסתדרות בתוך המבנה המאוד מוקפד הזה, אומרות את זה. הביצוע הנפלא של נורית גלרון, שראו אותה כאן עם בעלה רפי רשף, ותשימו להם ממש בשיר, היא מדברת על הפרידה. והפרידה הזאת, הערפל של הערב שהוא כחומה, זאת אומרת, הערפל שהוא בעצם נטול גשמיות, אבל מהווה חומה בינינו, ויש לי טיפה, אני מרגישה טיפה על הלחי, מה זה הטיפה הזאת? זה טיפת סגריר ודאי, זה הגשם שיורד, זה בטח לא דמעה. למה לא דמעה? כי אנחנו לא בוכים, אנחנו אנשים קשוחים, אנחנו שייכים לדור שיודע לעצור את רגשותיו. לדור הזה, הבכי הוא כלימה, זה בושה לבכות.
הוא לא יבכה על אהבה גוססת, כמו שהיא כתבה לחברה שלה, הייתה אהבה, תגמר אהבה, מה קרה? ביום הדין ובלילות החסד. דין וחסד הם שניים מהספירות שבעולם הקבלה היהודי, מידת הדין היא המידה שרוקבת את ההר כמו הקו הישר, והחסד, החסד הוא האפיון של אברהם אבינו, הוא זה שמשתלב ומתפתל ומנסה להגיע אל הרחמים, אל הקבלה ואל הסליחה, והדין הולך ישר, הדין מסמל את יצחק אבינו. אז ביום הדין, בקבלה בדרך כלל החסד בא לפני הדין, אבל כאן היא הופכת את הסדר, אני מניח שבמודע, ביום הדין, הדין זה ביום, בלילות החסד, בלילה, בחושך, אדיש וגה, הוא לא יוריד דמעה, הדור הזה לא יוריד דמעה. לפעמים ככה חוב המה עמד חפני איזה הלך שעובר ברחוב, בכלל הוא מודע לדרמה שמתרחשת, מנגד הערפל, אותו ערפל שהיה חומה בסיפור הקודם, בבית הקודם, תלוי כהינומה. הינומה זה אותו רדית בד, שתלוי על פניה של הכלה ביום שמחתה, אבל לא יהיה הינומה, כי האהבה נגמרה, לכן לא תהיה חתונה בסוף הסיפור. מאין בליבי חדווה חוגגת. אולי בכל זאת זו הייתה דמעה. זה השיר שנפרדנו כך, שאני לא יכול לפעול שהשיר נקטע באותה תקופה שבה היא נפרדה מפדקה, האם זה בהשראתו או לא, זה כבר שאלה שלא נוכל לדעת על התשובה, אבל בעובדה זה נכתב באותו זמן, אולי זה גם קשור. אז הנה כאן עם החברות שלה בברלין, הנה זה הסרטיפיקט שלה, של עלייה לארץ ישראל, היא רשומה כאן, לא נוסף עליה כל מה שכתוב, היא רשומה כנשואה. היא נישאה בנישואים פיקטיביים, כמו שהיה מקובל, אז אנשים שרצו לקבל רישיון עלייה לארץ, היו צריכים להוכיח שהם נשואים, אז היא התחתנה באופן פיקטיבי עם אדם שלא היה לו שום קשר איתה, והם התחתנו, וגם היא גרשה ממנו, שוב, גם פיקטיבית בארץ, אבל היא הקפידה לכתוב כל חייה, היא לא כתבה רווקה, היא כתבה גרושה. למרות שלא הייתה שום משמעות הנישואים האלה, החטופים האלה, ובזמן שהיא עולה לארץ, היא כבר הייתה מנויה על העיתון, עיתון פתח, בקובנה, ובחוץ לארץ הייתה מנויה בדוש שבועות בהוצאת ספרים עבריים, וזה הכרטיס חבר שלה. זאת אומרת, היא כבר הייתה מוכרת בעולם הספרות, וכבר הייתה בקשר עם סופרים, וכבר הכירו אותה בארץ, שמי שבעיקר עמד איתה בקשר מכתבים, היה אברהם שלונסקי. ולשלונסקי היא שולחת את השירים הראשונים, ושלונסקי היה בעצם מין פטרון שלה בעולם הספרות. וכמו שהדס הזכירה בשיחתה, כשהיא מגיעה לארץ, יש לה שלונסקי כבר הוציא עבורה את ספר השירים, טבעות עשן, אליה הייתה מעשנת כבדה כל ימיה, זה גם אולי האיץ את מותה הצעיר, וכל הזמן תמיד אפופה בתוך טבעות של עשן, זה ככה קורא לספר, והנה ההוצאה שמוציאה את הספר, זו הוצאת יחדיו, ההוצאה ששלונסקי היה מרכזיה, תל אביב תרצ"ה, כלומר 1935. זו חבורת יחדיו, שיושבים בקפה ערבת, זאת שראינו את התמונה הזו פעם קודמת, שלונסקי, זה לא ביאליק, למרות שהוא נורא דומה, זה איש בשם משה ליפשיץ, שהיה איש, איך נגיד בעדינות, שנוי במחלוקת, בגלל הדמיון הפיזי, שלו לביאליק, הרבה דברים שפעמים שהוא אמר, דברים לא לגמרי חכמים, זה יוחס בטעות לביאליק, כמו האמירה שיוחסה לביאליק שהוא לא אוהב ספרדים כי הם מדברים לערבים או להפך, ביאליק לא אמר את הדבר הזה מעולם, ליפשיץ אמר את זה, והמילים יוחסו לביאליק שלא בטובתו. זה בקפה עררת, קפה עררת היה ברחוב בן יהודה 9 בתל אביב של ימינו, בין השירים שהיא כותבת יש את השיר הזה, שאת אישה לא יפה, בת 22, ראיתם את התמונה שלנו מקודם, נר כבוי על שולחן שבת, כי ירח חיוור שקוף בין אורות שמיים, את תמיד בין חלת תאומות ואחת.
מה הסיבה שהיא כותבת על עצמה? לא נורא כזה, שאישה בת 22 כותבת על עצמה שהיא לא יפה, באיזה אישה בת 10 חושבת שהיא לא יפה. היה לה מאוד קשה עם המראה החיצוני שלה. למרות שראיתם שהיא נראתה בסדר גמור, הסיבה שהייתה משוכנעת שהיא לא יפה, אז בגלל השיניים. היה לה את הרווח הזה בין השיניים, שכל השנים ניסתה להסתיר אותו, והיא מאוד מתעסקת עם המראה הזה. הייתה לה גם בעיית שמיעה, היה לה מכשיר שהיא תלתה על האוזן, ולמרות שהדברים האלה מאוד שוליים ולא משמעותיים, ובכנתה זה היה מאוד מאוד חשוב, וזה מה שמוליד את המילים של השיר הזה. מה הכוונה בין תאומות ואחת? מישהו רוצה שאלה? כן, מה הכוונה בין תאומות ואחת? המשורה האחרונה שבשיר, מה הכוונה? את תמיד בין תכלת, תאומות ואחת. קשה להביא כאן, אני מניח שזה קשור, המילה ואחת שהיא בעצם לא קשורה, נכון? מבחינה תחבירית זה אין קשר למשפט. הייתם זוכרים שדס דיברה על השיר הראשון שהיא כותבת בארץ, שנקרא שיבולת ירוקת העין. אתם זוכרים את השיר שהזכרנו אותו? ששם היא מדברת על זה שיש שדה של שיבולים ויש את ההמון, אבל יש את השיבולת האחת, שהיא ירוקת האיכות שלה. אני מניח שמה שהיא מבקשת לכתוב כאן, שהיא חלק מתוך המרחב של העולם, התאומות שנצטרים, אבל היא שומרת על האיכות שלה, אולי זו הכוונה. זאת אומרת שאני חייב להגיד שגם לי המילה הזאת במיקום שלה היא נראית מאוד משונה, אז אני לא יודע... אולי באמת מתכוונת שהאחת, המילה נסובה על שיבולת ירוקה, שהיא כאילו השיבולת הירוקה, ומן הצד השני יש את השמיים, התכלת וכל התאומות. יכול להיות, בהחלט מצטדר. אז אני מדברים כאן עוד תמונה שלה מהצבא, אתה רואה כאן עם קבוצה של חברים שהייתה די אשת רעים להתרועע, תמונה על חוף הים של תל אביב, וב-1938 שלונסקי מפרסם בעיתון טורים שיר שהיא כתבה. זה היה קובץ שירים, שלונסקי לוקח שיר אחד מהקובץ ומפרסם אותו. השיר נקרא סליחות. סליחות זו מילה מאוד משמעותית בעולם היהודי. סליחה זה משהו שעושים אותו קבוצתית, כשיש את טקס הסליחות שנעשים בבתי הכנסת בחודש אלול ובימים הנוראים, אבל סליחה זה גם משהו מאוד אינטימי, מאוד אישי. אז כאן העיתון טורים היה עיתון ששלונסקי רצה לייצר אותו, שפחות מתעסק בדברים הלאומיים והגדולים והנשגבים, אלא יותר בתחושות האישיות. ואז כאן היא כותבת את השיר עם הכותרת סליחות. מה אמרת? השיר הזה הולחן ב-1977, הוא הופיע בפסטיבל הזמר, שר אותו לראשונה, ששמעו אותה בפומבי, את הזמרת הצעירה יהודית רביץ, ובלחן של עודד לרר, עודד לרר הלחין גם שירים של אלתרמן, הוא הלחין מאוד צנוע ומאוד מוכשר. בוא נקרא את המילים. באת אליי את עיניי לפקוח. כשברור שהשיר מדבר על זוגיות, מדבר על קשר רומנטי שנוצר, איך הקשר נוצר? קודם כל, אתה צריך לבוא. הקשר לא נוצר בסלט רחוק, הוא לא נוצר במחשבה, לא נוצר בטלפתיה, אתה צריך לבוא במובן הפיזי, וכשאתה בא, העיניים נפקחות. נפקחות זה המרכיב הזה שהופיע גם אצל אלתרמן, שנפקח זה לא רק לראות, אלא גם מלשון אולי פיקחות. וגופך לי מבט וחלון וראי. זה שלושה מושגים שיש ביניהם קשר. מבט, אני מסתכלת עליך. חלון, אנחנו מסתכלים אחד על השני, אבל יש חלון באמצע, יש חיץ. ראי, זה אני מסתכלת עליך ורואה את עצמי. והנה אתה משתקף בי ואני משתקף בך. באת כלילה, זה הדימוי. לילה אוח, הנה זה אוח, להראות לו בחושך את כל הדברים.
אז כמו שהאורח בלילה רואה הרבה יותר טוב מאשר ביום, כי הוא ציפור לילה, אז אתה כמו הלילה שבא אל האורח. ואורח יש לו עוד תכונה, הוא ציפור מונוגמית. אני מניח שגם את הפרט הזה ידע, הוא ציפור שיש יוצרים זוג ונשארים ככה כל החיים, הוא לא מחליפים זוגות. כאן הבית הזה הוא אינטימי בצורה מרטיטה, ולמדתי שם לכל ריס בציפורן. אני עוד לא זכיתי לתת שם לכל ריס של אהובתי. כל ריס יש לו שם, יש לו משמעות, יש לו אפיון. לכל שערה בבשר היא חשוף. בריח ילדות, ריח דבק ואורן, הוא ניחוח ללא של הגוף. אם היו עינויים, הם יפליגו אליך. העניין של הפלגה וספינות חוזרים הרבה. בפרסי הלבן אל האופל שלך, את עומק האירוטיקה של השורה הזאת, לא צריך להסביר, אבל לא קורה כלום. למה? כי היא הולכת. תנני ללכת. תנני ללכת לכרוע על חוף הסליחה. אחרי שמטפסים לכל הפסגות הרגשיות והפיזיות האלה, היא מבקשת ללכת. תנני ללכת לכרוע על חוף הסליחה, ולכן השיר נקרא סליחות. סליחה על זה שאני הולכת ולא מתקדמת עם הקשר שנוצר, והשורה הזאת היא בעצם מאוד מאפיינת את הקשרים הרומנטיים שהיו ללאה, שגם כשזה הגיע לאיזשהן פסגות, זה נקטע. תנני ללכת לכרוע על חוף הסליחה. אז את השיר הזה בלחן של עודד לרר, שרה יהודית רביץ, בואו נשמע כמה תווים מהשיר, שמוכר אני מניח. לאה לא זכתה לשמוע את השיר הזה, השיר הזה הוכן 7 שנים אחרי שהיא נפטרה, אבל העובדה שהשיר הזה הופיע בפסטיבל זמר, רוב המשוררים של הדור ההוא היה מקובל השירים הם לא אמורים להיות בנחלת הכלל, כותבים למען האומה ולמען האידיאל, או למען השירה עצמם. לאה היא לא הסתירה את העובדה שהיה לה מאוד חשוב שהשירים שלה יושמעו ויולחנו ויושרו ויהיו מקופלים ואהובים, וגם אם זה הופיע בכל מיני אירועי זמר, היא לא ראתה בזה שום פחיתות כבוד. בין השאר, בין פרנסתה, היא גם כתבה פרסומות, הרבה מאוד מהפרסומות של התקופה הזאת היא כתבה. גם השיר הזה, עם השיר המאוד מורכב הזה, עם הלחן המאוד מורכב הזה, מופיע בפסטיבל הזמר וזוכה לתהילה. וצמוד לשיר הזה של סליחות, מופיע השיר הזה. שיר שנקרא הוא, שמו הרשמי הוא ידוע יותר בשם בואי קלה. הוא ידוע בזכות הלחן של גיל דור והביצוע של אחי דרמיני, נשמע שוב עד ההתחלה. קרבתך בקרבת הים, גזלו את שנתי, שלושתך נשבה מן הים, ותחדור מלוכה אל ביתי, וגלים בתוך ים, עולים בתוך ים, נמרומי אהבתי, בואי קלה. את המילים האלה, הגבר אומר לאישה, קרבתך, הוא אומר לאישה, הקרבתך, כמו גם הקרבת של הים, גזלו את שנתי, הם לא נמצאים ביחד, הוא רק חושב עליה.
הוא מרגיש את הנשמה שלה, שנושבת מן הים וחודרת אל ביתו, וזה מגיע, המריחוק ביניהם, מגיע למרומי אהבתו, בואי כלה. המילה בואי כלה הוא תפילה. השיר בואי כלה, הצמד בואי כלה, זה שיר שמוכר, שכתב אותו רבי שלמה הלוי אלקבץ, שיר ששרים אותו בערב שבת, בתפילת ערב שבת, ושבו השיר, וכל הבתים שלו, הם מזמנים את השבת, הכלה, השבת היא, תזכור את המילה השבת, היום השביעי, זו המילה שתחזור, אז הנה, השבת נכנסת עם הברכה עם המילים של בואי כלה, ולכן הביטוי מוכר. ומה קורה? אז היא לוקחת את המושג בואי כלה, אבל מה קורה כאן? אז יש כאן אהבה עצומה שאני כל כולי נתון בגעגוע עלייך, ועכשיו איך זה ממשיך? איך אסגור את חלוני וקרובה שרופה? איך אסגור את חלוני ואת יחפה? איך אסגור את חלוני והים קרה, הים שאמרנו בשבית הראשון, קרבתך וקרבת הים, איך אסגור את חלוני ואת ערה? אז בעצם, איך אסגור את חלוני, תראי כמה זה חוזר? זה לא קורה, זה לא מתממש. למה לא מתממש? והאור, ככה השיר נגמר. וזה שיר ששמענו אותו בחתונות, שאולי עדיף היה לוותר על זה. האורח מלב הלל את שנתי קרה. שזה אולי אותו אורח מהשיר הקודם, שבת הכלה אל הבאה אל האורח, זה שוב האורח חוזר לפה, האורח מלב הלל את שנתי קרה, ובעצם מה זה שנתי קרה? התעוררתי, והחלום נגמר, וכבר הגעגוע עלייך גם כן נגמר אחרי איתו. אז הנה שוב, גם הדרך של האהבה לא מגיעה לסופה. באותו הזמן שכותבת את השירים האלה, שירי חיבוטי הנפש האלה, היא גרה ברחוב ארנון, זו תמונה של תקופתנו, של בית ברחוב ארנון, שהיא מזכירה אותו. היא גרה במספר 15, זה מספר 9, שבר ידידי מרחוב ארנון, והבית שהיא מתארת אותו, בסכום של הבית הכחול, עד היום הוא כחול, וזה השלט על הבית שלה, שכיום, וזה גם כן את שנות חייה. בחצר של הבית זה בית תל אביבי רגיל, בצד האחורי של הבית הייתה גינה קטנה, והיא כותבת את השיר הזה, שהיא כותבת אותו ונותנת אותו למלחינה רבקה גבילי, חברתה שכנתה, היא גרה רחוב מקביל, רבקה גבילי לא ידעה מה זה יקינטון, לא הכירה אותו כשם של צמח, של פרח, והיא הלחינה ביחד שם, היה נשמע לה משהו קצת יפני, אז היא הלחינה את זה בקצב מה שנקרא פנטטוני. בואו נשמע. יכולים לצרף גם. השיר הזה שהוא שיר אהוב ומוכר היטב, תשימו להם מה קורה כאן.
אם אנחנו ששרים את השיר רואים יקינטון בשיר, תקראו את זה, אין יקינטון. מי שרואה את היקינטון זה הלבנה. אנחנו יושבים בחדר ורואים את הלבנה, והלבנה היא שמסתכלת בפרחים אשר ינצו בגינה, שאנחנו לא רואים אותם, הלבנה רואה אותם. ובזיצי הקינטון בגננו הקטון, יכול להיות שיש, אבל אנחנו מקווים שהלבנה היא המתווך שמסתכלת ביקינטון. והלבנה אומרת לעננים שיקנו טיפה ועוד טיפונת, ומחר נצא כולנו אל הגב, ויש לנו את הפרח הלבן, הקינטון הוא לא לבן. ולכבוד היקינטון, בני ישיר את הפזמון, ושמחה גדולה תהיה בגן. כשהיא כותבת את השיר הזה ב-1938, אין בני, אין לה הבן שהיא מייחדת שיצא ויראה, גם לא יהיה. זאת אומרת, זה הכל שהיא שלט לב, שאין לה מימוש. באותו זמן שכבר מתחילה להתפרסם, וכשהיא כתבה את הפזמון היקינטון, שהפך להיות מיד לשיר אהוב ומוכר, וכתבה גם מרחקים מפלגות הספינות, והייתה מוכרת בסורת העבודה שלה בדבר לילדים, ועוד יצירות שהיא כתבה, ונוצר הקשר... עופר, תגביר את הווליום. תראו לכם את שנת לידתו, אברהם יצחק הוליד 83. לא שומעים אותך, עופר. נחלשת בקול. אני אומר שוב, אברהם בן יצחק הוא יליד 83, תודה עליה. הוא יליד 83, היא ילידת 11, אז לחשבון, הוא יכול היה להיות אבא שלה בגיל, הוא היה איש ערירי כל ימיו. עופר, אין אפשרות להגביר את עופר. מה? אין אפשרות להגביר את הקול שלך נחלש, אם אפשר. שנייה. אם תוכל לחזור על המשפטים האחרונים שוב, בבקשה. אני משתמש במחשב של הבת שלי, אז כן, אני לא כך אומר, כן. אני אומר, אברהם בן יצחק היה פקיד בכיר בדואר, וזה פרנסתו, והוא היה איש שהיה מאוד, היה מיודד עם חוגי הסופרים בארץ ובעולם. הוא עצמו כתב, מה שיודעים שהוא כתב, 12 שירים, והוא נחשב כפורץ דרך, מהשירים שלו אף אחד מהם לא מוכר בציבור, כי הוא שבר הוא הראשון שכתב שירה מודרנית, בעצם ללא כללים של משקל וחרוז, אלא שירה לשם שירה, ולכן זה מאוד מיוחד, הקשר שלו עם לאה גולדברג, שהייתה מאוד מאוד קפדנית בתחום המשקל והחריזה, בינו ובין לאה קשר, חיבור גם מקצועי וגם רגשי, וכנראה גם עוד דברים, היא ליוותה אותו עד פטירתו ב-1950, הוא נקבר בבית הקברות בנחלת יצחק, וגם הוציאה לאור את ספריו אחרי מותו, ובדאגה ששמו נמצא. באותו זמן היא כותבת את ניסים ונפלאות שהדס הזכירה, ועובדת בדבר לילדים. הנה זה שיר שהיא כותבת, יש שם המון שירים שהיא כותבת, שירים קצת הומור ושנינה, ידוע יותר דמות של אורי מורי, דמות שהופיעה גם כן בדבר לילדים, שהייתה מאורחותיו. שיר שבעצם מעניק לילדים חוויה של שירה, אבל שירה באופן היותר קליל ונגיש. והצייר שצייר את הציור הזה, וגם את אורי מורי, זה אחרי שהסתיים הקשר עם אברהם בן יצחק, היה אריה נבון. אריה נבון נחשב כקריקטוריסט העברי הראשון, הוא בעצם הנחיל לעיתונות העברית את המושג קריקטורה, הוא הגיע לארץ באונייה רוסלן, האונייה רוסלן שהייתה האונייה הראשונה שהתחילה את גל העלייה שידוע בשם העלייה השלישית, ומהעבודה המשותפת הם מתיידדים, ונוצר ביניהם קשר רומנטי, שטבעם של הדברים האלה קשה לדעת, אבל מה שבטוח, שלא עם אברהם בן יצחק, שהקשרים ביניהם היו ידועים, ולא עם אריה נבון, ולא עם עוד אחרים, עם אף אחד מהם היא לא מצליחה לממש את הקשר
שהגיע לכלל לקשור את חייהם זה בזה, ובעצם נשארת בגדילותה, וגרה עם האמא שלה, בהתחלה ברחוב ארנון 15 בתל אביב, ולאחר מכן ברחוב אלפסי בירושלים, ואז רק שתי נשים לבדן, לא גבר בעולמם. זה דברים שכותבת אברהם בן יצחק, זה הספר שהיא כתבה עליו, גישה עם משורר, הכוונה היא לאברהם בן יצחק. הוא לא רצה שידובר בו ברבים. אילו חי כעת וקרא את הדפים האלה, היו פניו ופשוט אותה הרשת של אבון ושעת כאחד. והנה אני תלמידתו, חוטאת בהפרת צוואתו הלא כתובה. הנה אני עושה כמעט בעל כוחי את המעשה הזה. מן הזכות להיות בקרבתו שנים רבות, ולקבל מידיו אוצר יקר נובעת החובה, לכתוב את דיוקנו, לסכם את חייו, להביא את דבריו, להציג את תבונתו, לסרסט את נאמנותו, שהרי לא יעלה על הדעת שאוצר זה יישאר ברשות היחיד, ואי אפשר שיחלוף וישתכח, כשנחלוף ונשכח מהלב, אנחנו. אז בהחלט במידה רבה, העובדה שדמותו של בן יצחק זכורה, זה היה גולדברג של תרומה מאוד גדולה, כמו הספר הזה, פגישות עם משורר, ובאותה שנה, זו אותה שנה מאוד פוריה עבורה, היא כותבת את השיר הזה, שהשיר הזה, אני מניח שגם הוא הולחן אחרי מותה, האילנות כל כך קריבים, כופף הפרי את הבדים, זו השעה המרגיעה, בנרדמים היעדים, אל הבקעה מן הגלעד, תלה שחור ורח יער, כבשה פועה וחבדים, זרנה הקט אשר עבר, ישוב הלב אל חיק האם, ישתל בדין וילדם, והכבשה תשאל אותו, והיא תקרא אותו בשם. גם השיר הזה, כמו בשיר הקינטון, מתאר קשר בין אימא, במקרה הזה אימא כבשה, ובין פרי בטנה, והקשר הוא קשר מרוחק, שמבקש להתקרב, ישוב אל חיק האם, ועל מה השיר הזה נכתב, מה רקע לכתיבת השיר, אז כמו בכל שיר, המשורר לא מחויב להסביר למה הוא התכוון, אבל מה שמקובל לייחס את המילים של השיר, לקשר שלה. היא בטוח שכתבה את זה לילדי קיבוץ אפיקים, אין שאלה, כי הקדישה את זה לילדי קיבוץ אפיקים, קיבוץ בעמק הירדן, קיבוץ אידיאולוגי מאוד, שכתב עליו לימים אסף ענברי, ספר חשוב, ובהיותם בקיבוץ היא נוכחה לקיומו של בית ילדים, זאת אומרת, אני מניח שידע על זה לפני כן, אני רוצה לראות מה המשמעות, שבשעת הלילה הילדים שישנים, כמקובל אז, ישנים בנפרד מן ההורים בבתי הילדים, וזה קומם אותה, ועצם הרעיון שמפרידים בין האמא והבן, ויש אומרים שהיא כתבה את השיר הזה, ישוב תעלה חיק האם, היא כתבה את זה בשעת בתי הילדים בקיבוצים, אבל היא עצמה לא כתבה בשום, אני לא ראיתי לפחות שהיא כותבת שזו הכוונה, יכול להיות. אבל בקשר שלה עם קיבוץ אפיקים, הנה יש כאן סתר הלל בין הבדים הענפים של העצים, והנביא הגלעדי, כן, אליהו הנביא, יורד דומעם אל הבקעה לחזות בשנת הילדים. ובאותו זמן שהיא נמצאת בקיבוץ אפיקים, זאת שעה שם הרבה מאוד, היא בכלל, היא עשה המון טיולים, היא טילה בהרבה מקומות, ומאוד אהבה הטיול, וגם החוויה של הטיול מופיעה בהרבה מאוד בשיריה. בקיבוץ אפיקים היא התיידדה עם אדם ששמו יוסף אופין, מהדמויות הססגוניות של הקיבוץ, בעל מלאכה וחקלאי,
הוא היה רווק, היא הייתה רווקה, כן. אז היא כותבת על יוסף אופין, ידעתי אהוב בנפשי, ובבשרי, ובכל רמ"ח איבריי, וכי אהבתי בשר כאהוב נפש. זה השיר, כן? כי נשכתי את מזוזות דלתי הסגורה, כנשוך גבר כתף ערומה של גבר. זה שיר שמוקדש ליוסף אופין, היא כותבת שזה מוקדש ליוסף אופין, אז הנה יש לנו עוד אדם, כשקום המדינה היא מתחילה לעבור, היא עבדה, עוד לפני קום המדינה, בכל ישראל, במחלקה ששידרה לעולים חדשים, והייתה מחלקה בשפות שונות, בדרך כלל היו משודרים בשעות הערב המאוחרות, וכך מהעבודה המשותפת, העבודה ברדיו בירושלים, בחוג אלני המלכה, היא פוגשת את ז'אק אדו. ז'אק אדו היה יהודי שדובר צרפתית, שנראה מאוד אותנטי, ורואים אותו כאן, הזכרנו בהרי שלג בלוזאן, בשוויץ, ובינה ובין אדו, שעובדים העבודה המשותפת, ב-1952, נוצר קשר שקרבה בין שני אנשים שעובדים יחד באותו מקום, ולא כל כך ברור מה מהות הקשר, זה לא היה ברור לה, ואולי גם לא היה ברור. כותבת אותה חברתה, מינה לנדאו, שדיברנו מקודם, הכל היה לי לא קריירה ולא חמימה. אדיבותו החלקה, עיניו המזרחיות היפות במקור הסוגריים, המתבוננות במין התאהבות בגברות רום, שאינו מותח שום קו מבדיל בינינו וביני. עליי להודות שזה הכאיב לי. אותו דבר שראינו עם השיבולת ירוקת העין, ואולי גם שבעצם אני כמו אחרות, הוא מסתכל עליי, הוא איש מנומס ואדיב, אבל הוא מנומס ואדיב לכולן, כמו שהוא מתייחס אליי באצילותו, הוא גם מתייחס לאחרות, בעצם אז מה אני שונה. וכאן אני מודה בהמון פתיחות עליי להודות, שזה הכאיב לי, שאני לא ראיתי מיוחדת בעיניו. הרגשתי בטבעיות הגמורה של הזרות הזאת. בשם האמת, כנראה אין אני אוהבת אותו. אבל בביטחון אינני יכולה לומר דבר שכזה. עכשיו, אם מישהו יכול לקחת למשפט הזה, ולעשות תרגיל בהבנת הנקרא, מה היא בעצם אומרת כאן? היא אוהבת אותו או לא אוהבת אותו? היא רוצה את הקרבתו או שהיא מסתייגת ממנו? הלילה הייתה לי הרגשה שלא מחוכמה, כאילו נגמר משהו. ובכן, מה יישאר? מילים. תוצאות ממשיות למדי של אהבה מדומה, מר לי מאוד. ז'אק אדו והוא נפרדים, הוא נסע לתקופת מה לשוויץ, והקשר נגמר בעצם, לא שבטוח שהוא בכלל התחיל, אבל יש ביניהם את הפרידה, והיא כותבת, 1954, זאת אומרת, זה היה שנתיים הקשר. אני לא הייתי עצובה. הנה שוב ההכחשה שאנחנו כבר נוכחנו בה, הפרשה הזאת הסתיימה בשבילי, עוד הרבה קודם לכן. בעצם הכל היה רק בניין שאני בניתי, ואם לומר את האמת, על חול, יציב. ובעצם רציתי שימהר וילך. עם זאת, היה כמעט כל העת רגש אכזרי. האיש הזה מילא את הפונקציה שלו, עכשיו הוא יכול ללכת. הוא עשה משהו בשביל הספרות העברית. מה הוא עשה? אז גם במחברת שהיא כתבה, באותו זמן מופיע השיר הזה. השיר הזה הוא ללא כותרת, אחרי מותה, היא נפטרה בינואר, אחרי מותה, שהתחילו לטפל בזמונה, נמצא מחברת שירים, מהשנה הזאת ב-54, שהכותרת שלה הייתה אהבתה של תרזה דמון. המחברת מועברת למלחינה נורית הירש, שמלחינה את השיר הזה שרואים כאן, והשיר הזה מופיע בפסטיבל הזמר, שר אותו זמרת אילנית, ונראה שגם זה מוכר. הנה אילנית.
עכשיו שוב, יש גם שיר, אנחנו מכירים את השיר, את הלחן ואת הביצוע, אבל תסתכלו לתוך המילים. כמו שראיתם שבשיר של היקינטון, אנחנו לא רואים יקינטון, אנחנו רואים לבנה. הלבנה היא שמסתכלת ביקינטון, אז גם כאן אני לא רואה אותך, אני לא רואה את גיבור השיר, אלא מה? מחלוני וגם מחלונך אותו הגן נשקף. אתה רואה מהחלון שלך את הגן, גם אני רואה את אותו הגן, והגן הוא זה הגן ששנינו מסתכלים עליו, הוא זה שיוצר בינינו את החיבור, כי יום תמיד מותר לי לאהוב את הדברים אשר ליטפה עינך. אני לא אוהבת אותך, אני אוהבת את מה שגם העיניים שלך ליטפו. זה המגע, הקשר נוצר באמצעות הראייה המשותפת שלנו את אותו הגן. וכמו שאנחנו רואים את אותו הגן, אנחנו גם שומעים את אותו הזמיר. בלילה שר אותו זמיר עצמו, קשור באמצעות המתווכים, הגן, הזמיר, והאורן הזקן שבו כל מחט, את מבטך נושאת כטל טהור, האורן הזקן שבו כל מחט, עם בוקר יקדמני בברכה. זאת אומרת, אותו אורן, אתה רואה אותו, ולכן כל מחט שלו יוצרת את המבט שלך, כמו טל טהור, וזה האורן שמברך אותי בבוקר, בלי שאני רואה אותך. דברים רבים, אבל בבית האחרון, דברים רבים מאוד אהבנו יחד. זמיר, אורן, גן, לא זרח באשנבך האור. תנני ללכת, שאמרנו, דברים רבים מאוד אהבנו יחד, את בדידותי נגעה בבדידותך. שנינו אנשים בודדים, ואנחנו בודדים ביחד, ויש השקה קטנה של הבדידות שלי עם הבדידות שלך. עכשיו, מי זאת תרזה דמון? זו אותה מחברת שאמרתי, היא שירה, פרופסור, כן, שהיא מסודרת, היא שירה הסבר, שתרזה דמון הייתה אישה אצילה, שחיה במאה ה-16, והתאהבה אהבה בלתי אפשרית במורה שבא ללמד את הילדים שלה, והיא הייתה בת 40, והאהבה לא התממשה, ותרזה דמון בגדה לשרוף את כל מכתבי האהבה שלה, ונפטרה. עכשיו, כשלאה כתבה את השיר הזה, היא גם הייתה בערך בת 40, וטיפה, עיון טיפה יותר מעמיק על הדמות הזאת, מגלה שלא הייתה מעולם אישה בשיר הזה. זו דמות שהיא המציאה, והיא המציאה גם את הדמות וגם את הסיפור, שהשם דמון, האם צריך לכתוב את זה דמון, כלומר, דמון מהערים, האיש מהערים, רואים כן, דמון, או דימון, דימון שזה משהו סתני. היא השאירה לנו גם את השאלה הזאת, עכשיו גם כאן, האם השיר הזה נכתב בהשראתו של ז'אק אדו, היא לא כתבה, אבל באותו מקום שבו היא כותבת את המכתב הזה, על הפרידה מז'אק אדו, היא גם משאירה את השיר, והיא, כמו שהיא כותבת, הוא עשה משהו בשביל הספרות העברית, אז האמת שיש לזה משהו, אם בזכותו אנחנו מכירים את העבודה של תרזה דמון, אז בהחלט עשה משהו. ואחד מהשירים היותר מוכרים שלה, שיר בארץ אהבתי, גם השיר הזה הולחן אחרי מותה, והרצתנו לשיר הזה, ועכשיו מה שמתארת בשיר, שהוא נתון, כמו כל שיר, הוא נתון לפרשנויות רבות, וכל פרשנות היא מבורכת, יש כאן את ההמתנה, את הציפייה, את הכמיהה, את התשוקה למשהו שיקרה, מחכים לאורח. ובראשון ושני ושלישי, האורח, האם הוא מגיע בסוף? עד סוף השיר הוא לא מגיע. עד סוף השיר הוא נשאר מרוחק. ויש 7 עלמות, 7 נשים, ואותן 7 עלמות כפות ל7 אמהות, 7 כלות בשער. בארץ אהבתי על הצריח דגל, בארץ אהבתי יבוא לרגל, בשעה טובה, בשעה ברוכה, משכיחה, כל צער. אז גם השיר הזה, האם הוא מדבר על מקום, לדעתי, אבל הוא לא מדבר על מקום מסוים, שאפשר, לא צריך למצוא כאן זיהוי של מקום, אלא מדבר על עצמה, היא ארץ אהבתה, היא זו שמחכה לאורח, היא זו שמחכה לעולי הרגל, והיא הנושא של השיר, וזה מתאים
שראיתם שבכל השירים שלה היא כותבת על התחושות האישיות שלה ופחות על נושאים כלליים. מי שהוא יבוא האורח הזה, איך תדע מי זה? מי נשר לו ויראנו? מי לב חכם לו ויכירנו? מי לא יטעה? מי לא ישקה? מי יפתח לו הדלת? זה כמעט זעקה לעזרה, שתעזרו לי לגלות את מי הוא אותו אורח שאמור להגיע, את אשר בוצע על ידי רוחם ארז. אז כמו שכל השירים שראינו, גם השירים שהולחנו ושירים שהם בעצם שירי אהבה, שמדברים כולם, ומדברים על המוטיב של הדרך שהולכים בה ומתקדמים בה, ומנסים להגיע אל סופה, ולא מגיעים. בשירים לא מגיעים. מבין השירים האלה, אולי המוכרים ביותר, קובץ של שירים שנקרא שירי סוף הדרך, וקובץ השירים הזה, דיברתם בפעם הקודמת על השיר שחותם את קובץ השירים, שזה למדני אלוהי ברך והתפלל, השיר התפילה הסגורה הזאת. הדרך יפה עד מאוד אמר הנער, בהתחלה כל הדרכים נראות יפות. הדרך קשה עד מאוד אמר האלם, כן? והדרך חרכה עד מאוד אמר הגבר, וישב הזקן לנוח בצד הדרך. גם הזקן, קוראים את ההתפתחות של הגיל, גם הזקן לא מגיע עד הסוף. אנחנו בצד הדרך. ראה שקיעה סבתו בפז באודם, הדשא מבריק לרגליו וטל הערב, ציפור אחרונה של יום מעליו מזמרת, התזכור מה יפתה, מה קשתה, מה ערכה הדרך. זה הדרך שכל אדם חווה את הדרך של החיים ודרך בתהליכים שעוברים. ואמרת בשיר תפילה שאומרת, לבד יומי על ההרגל, כאן היא אומרת בהשראת ספר קהלת, אמרת יום רודף יום ולילה לילה, והנה ימים באים, גם זה מושג נבואי, הנה ימים באים, בלבך אמרת, ותראה ערבים ופקרים, עובדים חלוניך, ותאמר, הלא אין חדש תחת השמש. והנה אתה בא בימים, זקנת וספת, וימיך ספורים, ויקר מניינם שבעתיים, ותדע, כל יום אחרון תחת השמש, תזכיר אולי את שורה בפרקי אבות, שוב יום אחד לפני מיתתך, שאתה לא יודע מתי היום האחרון שלך, לכן צריך כל הזמן להיות לחוש כאילו שזה היום האחרון, ולכן צריך למצות בו את כל מה שאפשר, ותדע כל יום אחרון תחת השמש, ותדע חדש כל יום תחת השמש, בניגוד למשפט בקהלת, הלא אין חדש תחת השמש, כל יום חדש וכל יום הוא האחרון, ולכל יום צריך להתייחס, למצות אותו כי ימיך ספורים ויקר מניינם שבעתיים. ומכאן שיר שהיא כותבת, שלא הולחן, זה בכתב היד שלה, כלומר זה כתב יד מאוד מסודר, תלבוא שלוות ימים מרובעים, ימים כלואים במסגרות התכלת, הרי אורות בדידות נעדים והם מבבאים, דלת שוקטה, אשר אינה ננעלת. הדלת תמיד נשארת פתוחה, ורגלי שנפצעו בסבך השבילים, תצעד המתונות על מרבדי שלכת, ולא הזכרות שהיו נופלים אל חלוני שברי כוכבי הלכת. ולא הזכרות שחור הלהבה של הלילות בשחק הגבוה, רק קצת תלחץ מסגרת השלווה, על זה הלב המנסה לשכוח. גם כאן דברים שוודאי נכתב מנעמת הנפש, שרואים כאן את מבנה המאוד מדויק, שמתארת את הדברים שאי אפשר, שהלב מנסה לשכוח, ודברים שנשארים מונסחים בלב, והשם של השיר הזה, זה שיר שנקרא הנשכחות. זה שכבר היא כותבת, כבר הייתה בת 50 לחייה, והיא עכשיו מתחילה לכתוב לאחור על דברים שהיו ושחלפו, ונשמע את הנשכחות.
שאז תופיע מהר. ראיתי שהזמן עמד מלכת, הקפאתי את הזמן שהיינו פעם ביחד, ועדיין מלבלבים עצי התפוח וגני השלכת, שחשוב, הם כבר לא מלבלבים, כבר בינתיים כבר נהיה פרי, ובינתיים כבר ועברנו את השלב של הלבלוב, פורסים כאז, אז הם פרסו כאז את שליח זהבם. הכל, אשר אהבנו פעם, חולף בתוך עיניך ההלכות, אל תסתכל בעיקר, כי אין שום טעם. לזכור מה שקוראים הנשכחות, מה שנשכח, עבר, ממשיכים הלאה. ותראו, זה עשה בהקבלה לשירים שאלתרמן כותב, ואותה תחושה של הזמן שחלב שניתן אולי להחזיר אותו, אלתרמן כותב את זה בצורה קצת צינית, ותראו, כאן היא כותבת בצורה כואבת. הנשכחות שאי אפשר לשכוח, האבדות שאין מהן מפלט. נשכחות שאי אפשר לשכוח, האבדות שאין מהן מפלט כזה. זה עצמו גם המקור וגם המומחנת. ובשלב הזה היא כבר חשה שהיא בערוב ימיה. היא בשנות ה-50 של חייה, היא חולה בסרטן, סרטן הגרון, שכנראה נגמרם אולי כתוצאה מעישון יתר, והיא בסוף הדרך. ואז היא כותבת את השיר הזה, שזכה ללחן, גם הוא, אחרי מותה, נקרא כל את המילים, אחרי זה נדבר על הלחן, שיש לו ציפור, שכבר לא יקרה כלום, שאף אחד לא מחכה, וכבר הדרך בעצם נגמרת, אין המשמעות. זה כבר, אין איש מחכה לי שם. כל אלה שחיכו, הם כבר לא שם. אז אם אף אחד לא מחכה, אין דרך, אם אין ים, הרי אין גם ספינה. כן, אין מה שיפריק. הדרך קצרה, החוג צומצם, ובכן מה? אם אין משמעות לדרך, הרי ממילא אין משמעות לזמן, הרי הזמן והדרך אין פונקציה זה של זה. עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה, מה זה משנה אם יעבור, הזמן לא יעבור? הרי אנחנו לא מתקדמים לשום מקום, הזמן הוא לא מקדם אותנו. אני הולכת למות. אם אותי, עוד יהיה משהו בעולם, מישהו יאהב מישהו ישנא, הדרך קצרה, חשבון לא הושלם, ובכן מה, עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה. הטל נופל, ערב צונן על פניי, בפרשת הדרכים הקרובה, בתחנה, מחר אני אתעורר, ואפתח את עיניי, אלוהים אדירים, עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה. בזמן מלחמת יום הכיפורים מצא אושיק לוי את השיר הזה, והשיר מאוד נגע לליבו. הוא הופיע בפני חיילים במדבר סיני, ושם הוא פגש את מתי כספי, ושניהם שיוצרים ידועים, התחברו מאוד אל המילים והלחינו אותם, והלחן גם מוכר. לאה גולדברג, פעם ראשונה. תוריד בסניות, זה לא יהיה טוב. לא, זה יעזור. זה מהקלטה המשותפת שלנו. אני משמיע קצת. אני חושב שבמקרה של השיר הזה, הלחן שחובר כאמור אחרי מותה, יום הכיפורים, כבר הייתה בין החיים, הוא מאוד חופף את המילים, את המשמעות של המילים. עופר, תגביר את הקול, לא שומעים. לא שומעים. הוא מאוד חופף את המילים, את התחושה של המילים. לא שומעים. שומעים? לא. עופר, לא שומעים, אני לא מבין למה. רגע, שנייה אחת אני אנסה פה לסדר, שנייה.
עכשיו יותר טוב? לא. אני שומע אותך מצוין. עכשיו שומעים? לא, לא שומעים אותך, עופר. רגע. שומעים חלש מאוד. אני אמצא מה שאני יכול מבחינה טכנית. עכשיו שומעים? לא שומעים. רגע, רק שנייה שיש פה נקודה אצלי. שנייה. עכשיו? עכשיו שומעים חלש. חלש. טוב, אני אנסה להגביר את הקול שלי וכן מה... עכשיו שומעים, עכשיו שומעים. כן. עכשיו שומעים. כן. אני אומר, השיר הזה הוא מאוד דומה לשיר אחר שגם הוא הולחן אחרי מותו, השיר ימים לבנים ששלמה ידוב הלחין, שהשיר הוא שנכתב הרבה לפני, היא מדברת גם כן על הזמן, ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. שהזמן הוא בעצם, הוא גשר, כמו לקשרים של קוניגסברג שגדלה, בין האתמול ובין המחר, ובזמן הזה שחולף, מה שמעסיק אותה זה הלב שלה, לבבי התרגל אל עצמו. כן? בגיל 59 היא גרה בירושלים, כבר זכתה לתהילה, כבר מועמדת לפרס ישראל, היא תזכה בפרס ישראל שיוענק לה אחרי מותה, אימא שלה היא שתקבל את הפרס בשמה, והיא כותבת את שירה האחרון. איך שהיא כתבה את השיר, היא לא ידעת שזה האחרון, אבל מאוד סמלי שזה השיר האחרון. השנים פרקסו את פניי בזיכרון האבות, וענדו לראשי חוטי כסף קלים, כמו לשערות שיבה, זה לא שיבה, זה חוטי כסף קלים. עד יפיתי מאוד. בעיניי, עכשיו תרצו לכאן מבחינת התחביר, הזמן שבו זה מתרחש הבית הזה. בעיניי נשקפים הנופים, ודרכים שעברתי ישרו צעדיי היפים ויפים. אם תראיני עכשיו בואו, לא תכיר את תמוליך. אם תראה אותי בהווה שלי, אתה לא תכיר את העבר שלך. אני הולכת אליי. דברים שביקשת לשווא כשהלכתי אליך. זו אישה שכותבת כל כך הרבה על הדרכים ועל המשמעויות של המושג דרך, היא מסכמת את זה שאומרת, אני הולכת אליי. והנה, הגעתי, והיא נפטרה באותו יום חורפי ונקברת בירושלים, והשאירו בירושלים כפרופסור, כל פרופסור היה מקבל חלקה זוגית, לבן או בת הזוג בהתאמה. במקרה שלה, אין מי שיהיה אין מי שיקבל לידה, כי אין לה בן זוג. מי שנקמנת לידה זו האימא שלה. 10 שנים לאחר מותה נפטרה צילה גולדברג, ונקברת לידה, ועל הקבר של צילה כתוב, כאן תמונה אימה של המשוררת לאה גולדברג. וזה מאוד מתאים, כי האימא בעצם הקדישה את חייה למען ביתה, ובין השירים הרבים שהיא כתבה, רבים מאוד שהיא כתבה, כמה שירים שלו הולחנו וממשיכים להיות מולחנים גם בזמננו, וממשיכים משוררת מאוד מוכרת, וזה הולך וגדל כל שנה, למרות המחלקת של מולף. אחד השירים המוכרים זה השיר הזה.
הלחן, כן, אני אשמע את כל השיר, הלחן של חיים ברקני, וכאן זה שיר שנכתב בעיצומה של המלחמה במלחמת העולם השנייה, הוא נכתב, נודע והתחיל להיוודע בארץ ימי השואה, וכאן בתוך התופת והמאפליה שהחיים נתונים בהם, היא מוצאת בתוכה את הכוחות לכתוב, האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, ותלכי בשדה ותלכי בו כאלה חתם. ותראים אותה כאן כמו איזו תמונה נדירה שלה בשדה, לא יודעים מי הצלם, לא יודעים איפה זה צולם. הייתה אישה שמאוד אהבה לטייל, למרות שהיא לא לבושה כאן כמו לטיול, נראית כמו שהולכת למשרד. ותלכי בשדה ותלכי בו כאלה חתם. דמות, לא הליכה של מלחמה, ולא הליכה של פליטים, ולא בריחה לקראת משהו, ולא רדיפה אחרי משהו, כאלה חתם. ומחשוף כף רגלך, ילטף בעלי האספסת, ורצת יחיפה בין עלי האספסת, אבל מתוך רצון או מתוך הכרח, ושלפי שיבולים ידקרוך ותמתק את דקירתם. אנחנו מקבלים באהבה גם את הדקירות וגם את המטר שיורד, וגם את המטר של גשם, לא של פגזים. תלכי בשדה הרטוב, וירחב בך שקט כאור בשולי הענן. שנייה. ושם את הריחות של התלם נשוב ורגוע, וראית את השמש בראי השלולית הזו. גם כאן המוטיב הזה, השמש שמשתקפת בשלולית, הוא מופיע גם במקומות מפתיעים, כמו בסיפור איה פלוטו, יש השתקפות בשלולית, וגם בשירי הבן העובד, שהבן העובד רואה את דמותו, ויחרב וישת מן המים ודמעה נגעה בדמעה. פשוטים הדברים וחיים, ומותר בם לנגוע. ומותר לאהוב. אמירה מאוד מאוד משמעותית בתקופה הזו, שזה שיר נכתב ב-1943. התלכי בשדה לבדך, לא נצרבת בלהט השרפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם, וביושר לבב, שוב תהי ענווה ונכנעת, כאחד התשעים. אחד האדם, זה אולי השורה הזאת, היא מתמצלת את הדמות של המשוררת, שהיא לא בשום שלב, היא לא הייתה גדולה מהחיים, והיא לא הייתה משורר בממלכה, ולא הייתה המשורר הלאומי, אבל היא הייתה בשירתה כאחד התשעים, כאחד האדם. אז עכשיו, בתקופה שאנחנו נמצאים, אנחנו עוד מעט מציינים את חנוכה, ואנחנו עדיין בימי הסגר, שכאילו לא ברור מתי ואיך הוא ייגמר, אולי זה יקרה בקרוב. אפשר לקרוא את בשירים שכותב בשירי ארץ אהבתי, את הדברים האלה שנשמעים כמו ברכה, שלמרות שיש קבצנים ולמלכי בית ולמלך אין כתר, ו7 ימים הנרות ברוכים, ו7 ימים שולחנות ערוכים, ו7 ימים הלבבות פתוחים, וכל קבצנייך עומדים בשירת תפילה, וכוונייך בנותייך חתן וכלה, וכל קבצנייך הכי לציין השיר. אז לקראת חנוכה אני מאחל לכולנו שיהיה לנו חג שמח והנרות יהיו ברוכים. עופר, לא רואים אותך, עופר, תשלח אותי. או יופי. יופי, תודה רבה. רציתי לשאול, אפשר? אז קודם כל סליחה על התקלות הטכניות, כן? ועכשיו אני פותח את מתי המפגש הבא? בעוד שבוע. עכשיו, המפגש הבא יעסוק באחד מכם בשבוע, בכל יום השלישי. שני המפגשים הבאים יעסקו דווקא לא במשוררים, אלא בסופר שי עגנון. שי עגנון שרצה לכתוב שירה, הוא כתב שזה נראה לו פסגה של הכתיבה לכתוב שירים, הוא גם כתב שיר אחד בחייו בגיל 15, אבל הוא בחר להתעסק לא בכתיבת שירים, אלא בכתיבת ספרים, וזה הוא כנראה יצא, לפחות לפי מה שאנחנו רואים, הכי טוב בעולם, ויש בעיה בכך. אם מישהו עוד רוצה לשאול שאלה... אני שמעתי הרבה על לאה גולדברג, ואני חושבת שכל הסיפור הזה עם הגברים, אני חושבת שאצלה הייתה אולי, לא עשיתי, אבל אצלה הייתה איזושהי בעיה, היא תמיד היה איזה סיפור שגם נסע לפגוש מישהו באירופה. תעזבי. כן. זה נכון, זה סיפור גבולל, זה נכון. לא,
לא, אבל כל הסיפורים שלה הם דברים, משום מה, אני לא יודעת, הייתה כנראה תקלה באישיות או משהו. זאת אומרת, מרוב שאני שומעת, אף אהבה לא מומשה בעצם, אבל אולי זה נתן הרבה שירים. והערה האחרונה, את השיר הזה, השנים פרקסו אותי בחוטי קצף, זה השיר שפתחתי את מסיבת יום הולדת ה-70 שלי לפני שנה. איזה יופי. זה שיר נהדר, ותודה רבה לך, עופר. תודה, תודה אלך. איפה היא הקישורית של ההקלטה של השיעור היום, של המפגש היום? אני הקלטתי, אני ארגן את ההקלטה, אני ארוז אותה, ואני אשלח לכם את ההקלטת הדברים, ואם פספסתם משהו תוך כדי הסיום, אפשר לחזור בהקלטה. בסדר? גם הייתי בקובנה, גם באוניברסיטה שהיא למדה, וגם מול הבית שלה עשינו אחרי צהריים של שירה עם נוגה אשד, מאוד יפה. נהדר, יפה מאוד. נתרנו שם, טוב. ערב טוב, סליחה. יופי, אז תודה רבה על ההאזנה, ושוב סליחה על התקלות הטכניות, כן, וחנוכה שמח וטוב. צ'או.